שלום לכולם, קוראים לי שקד ואני מצוות התמיכה הטכנית של הכוורת CRM. עכשיו נעבור על קוביית היומן, הקובייה שהיא בעצם בצבע ירוק בהיר במסך הבית. בואו נראה מה האפשרויות שלי ביומן. אני יכולה ללחוץ היומן שלי ובעצם ככה לגשת ליומן שלי. אני רואה כברירת מחדל את היומן והתצוגה השבועית שלו. אם אני אלחץ החודש אני אוכל לראות בעצם את היומן בתצוגה החודשית, ובלחיצה על היום אני אוכל לראות את היומן בתצוגה היומית. יש לי אפשרות לדפדף בין הימים ואפילו בין השבועות או בין החודשים על מנת בעצם לראות מה קורה איתי ביומן. אז זה בעצם היומן. יש לי אפשרות מפה כבר להוסיף ישירות פגישה. פגישה היא סוג של התקשרות במערכת, ולכן אני צריכה לשייך אותה לאיזשהו לקוח, למשל שקד. בוא נשייך את הפגישה לשקד, נקבע את הפגישה מחר ב-21 בין 9:00 ועד לשעה 11, ואני אכתוב פה שזאת פגישה חשובה. אז בעצם הוספתי איזושהי פגישה ליומן מחר. בואו נראה את זה בא לידי ביטוי ביומן. אני יכולה ללחוץ פה, היומן שלי, ולראות שמעבר לשתי התקשרויות שתיעדנו בסרטון הקודם, יש לי פה בעצם את הפגישה החשובה שתיעדתי יחד איתכם עכשיו. אז ככה אני מוסיפה התקשרות, וככה אני דואגת גם שהיא תופיע לי ביומן. אפשרות נוספת שיש לי פה זה את המשימות שלי להיום. בלחיצה על משימות היום אני אוכל לראות את המשימות שלי כשטווח התאריכים הוא בעצם כרגע זה יום ראשון אז זה מוגדר לי מיום חמישי ועד למחר. אלה המשימות שהוגדרו לי להיום, כרגע אין לי משימות כאלה, אני יכולה לראות משימות שהקציתי לאחרים ואת המשימות שלי. אנחנו נדבר על המשימות בעצם בסרטון נפרד, אבל בעצם יש לי גישה למסך המשימות גם מכאן. בלחיצה על הנקודה משמאל אני יכולה לראות את הפגישות העתידיות שלי. אני רואה שתיעדתי שתי פגישות, פגישה אחת תיעדנו כששוחחנו על קוביית ההתקשרויות הצהובה, ופגישה נוספת תיעדנו כאן ביחד. אז אני יכולה לראות מכאן במעבר לנקודה השמאלית את הפגישות העתידיות שתכננתי. אז זאתי קוביית היומן.